עכשיו תספרי קצת על סבתא. היא הייתה, כנראה, אני הרי לא יודעת, הייתי ילדה. היא כנראה הייתה אישה מאוד, קודם כל היא נחשבה לאישה חכמה מאוד. וכנראה שהיא הייתה באמת חכמה מאוד, אבל אני לא יודעת בתור בת, אני לא יודעת, אני יודעת מה שאמרו תספרי החברים. על על החיים, על מה שהיא עשתה, מה ש... תספרי עליה, לא, לא... אני לא יודעת הרבה, לא, אני לא, יודעת, יודעת אני יודעת שהייתה מה... בבית, היא עבדה בבית המרקחת, ותמיד בחופשים היא לקחה אותי לטיולים. היה לה, הרי בכל מקום היה לה איזה מחזר, היו לה המון מחזרים. לא, אמרת, זה היה בחיים. מה? סיפרת שהיא אהבה לנסוע באוטובוסים. מה, לא, וסיפרת לי גם שכל פעם היא הייתה עולה לאוטובוס ונוסעת מה, את כל הקו. לא, זה כדי, היא הייתה צריכה לדעת כל דבר. מאין האוטובוס נוסע ולאן הוא מגיע ואיפה הוא עובר. לא יודעת למה היא הייתה צריכה לדעת, אבל היא רצתה לדעת. אז תמיד היא הייתה נוסעת מהתחנה הראשית לתחנה הסופית, כדי לדעת איך האוטובוס, איך הקו הזה נוסע. והיא ידעה איך כל האוטובוסים בתל אביב נוסעים. כי לא יודעת למה זה היה חשוב לה. שאם ישאלו אותה, שהיא ידעה מה לענות. אימא שלי בכלל כנראה נחשבה אישה מאוד חכמה ומאוד אינטליגנטית ומאוד אינטלקטואלית, אישה נשית מאוד עם שכל יוצא מן, כי בדרך כלל אישה לא הולך עם שכל. איזה שטויות את מדברת, לא, ממה. אבל בדרך כלל, מה זה בדרך כלל? פעם זה היה ככה, בסדר, פעם זה היא לא היה נסעה. ככה. בת כמה היא הייתה כשאת נולדת? לא יודעת. דברים כאלה אני אף פעם לא ידעתי ואף פעם לא.